הסתבר לי כי ישנם המתעניינים בזיכרונותיי ובסיפורי ילדותי שאפילו יקראו אותם לכשיכתבו. סרקתי את אלבומי התמונות. מחברת כיתה א', תעודות בית הספר, וגם צילמתי פריטי עבודות שהכנתי בשיעורי מלאכה, והתמונות את הזיכרונות הביאו. בבית הספר, בחצי המחברת של כיתה א', אני כתיבת תמ"ל לומד. ואחרי בית הספר, רכיבה על האופניים שהיו גדולות למידותיי. שנות ילדות, שנות ילדותנו, יחרטו לעד בליבותנו. זיכרונכם מולי עולה, על גדותיו ליבי מלא. כה מהר נותרו מאחורינו.